בוקר טוב, ברדוגו, פרשן פוליטי ומדיני שלנו, ומועדים לשמחה. בוקר טוב, מועדים לשמחה, שי. ראינו אתמול את הסרטון של הירש גולדברג פולין, זאת אומרת, אנחנו לא הקראנו אותו, אבל הסרטון הזה שוחרר. אני מבין שישראל מנסה להתניע שוב איזשהו מהלך לעסקה. האם לדעתך אפשר לסיים את המלחמה הזאת בעזה מבלי שכל החטופים ישובו? איך אתה רואה את הדברים? קודם כל זו לוחמה פסיכולוגית, הסרטון הזה שיצא מטעם החמאס, הוא לוחמה פסיכולוגית וצריך גם להתייחס אליו. מעבר לכך, לברך כמובן על כל עוד חיים של החטופים שלנו שנמצאים שם, עוד חיים שכזה מפיח תקווה במשפחות וגם בנו, אבל אנחנו צריכים גם להתייחס למועד שזה מגיע ולמה שזה אמור. אף אחד בחמאס לא יתנדב לתת את תאות החיים הזה בחינם, הם מבינים מה זה יוצר אצלנו, ואחרי כמעט 3.5 חודשים של מסע ומתן, שסופו של דבר האמריקאים, שהם אלה שדחפו, והקטרים, אלה שלכאורה מחזיקים במפתחות על החמאס, הודו שנכשלו בגדול, ובעצם החמאס הוא החסם הגדול לכל עסקה. אז אנחנו נמצאים בשלב חדש, והשלב החדש הזה הוא לא עסקה חדשה על השולחן. יש את אותה עסקה שכבר עברו הרבה מאוד שבועות, שיכלה כבר להתקיים, וכרגע נגיד שאם היא תבוא לפועל אז יהיה אפשר לקיים אותה, אז ייקח עוד זמן של דחיית הפעולה ברפיח או דחיית הלחימה. אני לא מאמין שאפשר יהיה לסיים את הלחימה בעזה, את המלחמה בעזה, לא את הלחימה, כן, ללא השבת חטופים, וזו גם הפעולה שצריכה להיות כרגע. להבנתי, הפעולה של ברפיח היא פעולה שאמורה לקדם את סיום המלחמה ולהביא להשבת החטופים, בין אם בכוח צבאי ובין אם בסופו של דבר בסוג כזה או אחר של מסע ומתן, אבל הפעם תחת לחץ צבאי ותחת החזקת גרונו של סנואר ושל החמאס בצורה צבאית. כן, אתה כשלעצמך חושב שיש סיכוי להתנעת מהלך משמעותי באמת בנושא הזה? תראה, מה זה התנעת מהלך? מה, לבוא אחרי שהמסע ומתן מוקסם ומוצע, ועכשיו לבוא ולהגיד, אנחנו מסכימים למה? להפסקת המלחמה, להוצאת הכוחות של צהל מעזה, כדי למה? הרי זאת הטענה של החמאס, וזאת טענת הכישלון, וזאת תהיה טענת התבוסה של מדינת ישראל. כן. אתה בעד להפסיד את המלחמה? פחות. אתה בעד לייצר את המצב שהפסדת את המלחמה? להפסיק את המלחמה כרגע זה בעצם תבוסה. להשאיר את החמאס בעזה, זה אומר להביא את החמאס בעוד XYZ ימים לפעולה נוספת של השבעה באוקטובר. אני חושב שהגברת הלחץ הצבאי הייתה מחויבת המציאות כבר לפני 3 חודשים. צר לי שחברים בקבינט המלחמה נכנעו למהלך הזה. צר לי שהאמריקאים הכניעו אותנו בדברי כיבושין ובלחצים כאלה ואחרים. וצר לי שאנחנו בכלל מתייחסים למדינת האויב הזו, הקטרית, המדינה שאולי אחראית יותר מכל אחד אחר לשבעה באוקטובר, להטל בנו שוב ושוב, פעם אחר פעם, במסע ומתן הזה, והמסע ומתן הזה כשל, גם בגלל ניהולו וגם בגלל הרבה מאוד אמונות תמימות, או לא תמימות, של אנשים אצלנו בעניין הזה. כמעט 3.5 חודשים יכולנו להיות במקום אחר, האמריקאים יכלו להיות במקום אחר, ישראל יכלה להיות במקום אחר, ולפי הערכתי, גם החטופים, לפחות חלקם הגדול, יכל להיות במקום אחר. בואו נראה שנייה קטע, ספי, ונבקש גם ממך לשוב ולצפות בו, ברדוגו, וגם הצופים שלנו, של הדברים שאומר אתמול נתניהו בהיבט של אנטישמיות בארצות הברית, ואני רוצה לשאול אותך שאלה בנושא. אז בואו ברשותכם נצפה בקטע הזה שאומר ראש הממשלה אתמול. יש לנו? What's happening on America's college campuses is horrific. Anti-Semitic mobs have taken over leading universities. They call for the annihilation of Israel. They attack Jewish students.
They attacked Jewish faculty. This is reminiscent of what happened in German universities in the 1930s. It's unconscionable. It has to be stopped. It has to be condemned and condemned unequivocally. But that's not what happened. The response of several university presidents was shameful. So I ask all of you, Jews and non-Jews alike, who are concerned with our common future and our common values, to do one thing. Stand up, speak up, be counted. Stop anti-Semitism now. אז ראש הממשלה, ובצדק, נזעק אתמול, ובאנגלית עם מסר מאוד מאוד משמעותי, לעומת דברים שאומר הנשיא ביידן אתמול, כן, יש לגנות את האנטישמיות, אבל צריך גם להבין ולהזדהות עם המצוקה הפלסטינית. האם מבחינה מדינית אולי הגיע השלב להפעיל לחץ על האמריקאים, לשים סוף לאנטישמיות המשתוללת בארצות הברית, לפני שזה באמת יצא משליטה? אני חושב קודם כל, שי, שזה יצא משליטה. זה יצא משליטה בהרבה מאוד תמיכה של השתלטות על הקמפוסים האמריקאים בכסף קטרי זר. אנחנו רואים את כמויות הכסף שהקטרים הניחו שם. נכון שזו בעיה של ישראל כמדינה יהודית שהיא בעצם תעודת הביטוח לכל יהודי העולם לאחר השואה, אבל זו בעיה גם ובעיקר בעיה של יהודי ארצות הברית שהעדיפו לטמון ראש בחול, העדיפו לייצר לעצמם איזה סוג של מציאות כזו שמכילה, שיכולה לקבל, שיכולה להעביר, לתת אפילו תרומות, להניח לקמפוסים בארצות הברית להתפתח כפי שהם התפתחו. זו בעיה משותפת לישראל ולארצות הברית, אבל מי שמנקה את יהדות ארצות הברית מהעניין הזה עושה טעות גדולה מאוד. וגם יהדות ארצות הברית, פועלת בתוך המפלגה הדמוקרטית במשך שנים ונותנת לחלקים הפרוגרסיביים שלה לצמוח ולתת להם איזושהי בעצם תמיכה מתוך איזושהי תחושה שהמפלצת הזו, בוא נאכיל אותה, בסוף יאכלו אותנו אחרונים, אז המפלצת הזו באה ואוכלת אותם מקדימה. אני חושב שצריך פשוט להגדיר את זה אחרת. זה לא אנטישמיות, זה אנטי-יהודיות. זה פשוט כל יהודי באשר הוא צריך להשמיד אותו. אתה רואה את זה אצל הדוברים, אתה רואה את זה אצל הראשים שלהם, ואתה רואה את זה, כן, גם אצל חלק מראשי האוניברסיטאות האמריקאיות. יהודי ארצות הברית תלו באיזה תקווה, זה שמה, זה לישראלים, זה לממשלות האלה, גם חלק מה ציבור הישראלי והמנהיגים הישראלים נתנו להם את התחושה הזו, הכל בשם הסנאות שפיתחו פה בישראל, בשם מערכות פוליטיות, בשם דברים אחרים. אנחנו משלמים את המחיר הכבד הזה. אמרתי לך בפעם הקודמת שחזרתי מארצות הברית שהדברים שראיתי שם, אמנם בביקור קצר של 11 יום, אבל הדברים ששמעתי וראיתי הם היו, אני ממש יכולתי להגיד לך לפני חודש שדברים כאלה הולכים לקרות, לא בגלל שאני ראיתי אותם, אלא בגלל ששמעתי את הדוברים היהודים. הם ידעו בדיוק מה עומד לקרות ואיך הולך לקרות, אבל הם העדיפו, איך אומרים, אפשר להסתדר ככה ואפשר להסתדר ככה. זו בעיה מרכזית, וסלח לי על ההתבטאות של הנשיא ביידן, אחת משתיים, או שמישיגן חשובה לו מאנטי-יהודיות, או שהיהודים יצריכים להציב לביידן ולמפלגה הדמוקרטית תמונת מראה ולהגיד להם, חברים, גם אנחנו פה. השתיקה שלהם היא בעצם עליבות גדולה מאוד של הכוח שלהם. ראינו אותם, אם יש מיליון יהודים, למעלה ממיליון יהודים בניו יורק, איך לא הגיעו כמה עשרות אלפים כדי למחות כנגד מה שקורה באוניברסיטה, ואיפה כל התורמים הגדולים, אם זו נשיאת האוניברסיטה של קולומביה ואוניברסיטאות אחרות. בוא נגיד ככה, אין מנהיג למערכת הזו בארצות הברית, ואפשר להגיד שלוש שנים שהשגריר בוושינגטון, מייק הרצוג, אח של הנשיא הרצוג, כן, לא עשה ולא נקף דבר. וזה לא קשור לפוליטיקה, זה קשור למעשים שלו בעניין הזה, אבל הם שייכים למשפחת האצולה של משפחת הרצוג, הם יודעים אחרת. אני חושב שלשגריר הרצוג
צריכה להיות מה שנקרא כרגע עצירת התפקיד שלו וחזרתו לארץ, כישלון מוחלט בטיפול בעניין הזה. אפילו בלזהות אותו, לא לטפל, זה גדול עליו, זה גדול על כל אחד אחר, אבל מישהו שהיה צריך לזהות את זה ולעבוד על זה, היה צריך להיות לדעתי השגריר בוושינגטון, לדבר עם המפלגה הדמוקרטית, לדבר עם הממשל. לא רק שלא שמענו אותו, כנראה שהוא נופש איפשהו במקומות האלה, ואני אומר את זה בלשון המעטה. מייק הרצוג הוא כישלון גדול, רק הנזר הבריאה שלו, כקשר שלו למלכות בישראל, משאיר אותו שם בפוזיציה. מדוגו, תודה רבה, יקירי. רגע, אני חייב משפט אחד. תגיד. חייב משפט אחד. תגיד. לא יכול להיות שדביר חבר, דביר חבר, אני לא יודע איך להיית את שם משפחתו, לא יישאר בצהל. לא יכול להיות שהרצי הלוי הרמטכ"ל ימשיך בפעולות הפוליטיות שלו לקידום אנשים בצבא. אנחנו נזהרים בכבודם של לובשי המדים תוך כדי המלחמה, אנחנו מדברים עליהם, אבל מה שעושה הרצי הלוי בתקופה האחרונה, בעצירה של אנשים על דעות פוליטיות, של מפקדים בכירים, וזה קח את מה שאני אומר, רק בגלל שהוא גדל באלי, רק בגלל שהוא חובש כיפה, רק בגלל שהוא לא מדבר את אותה שפה שהרצי הלוי מדבר עליה, פרוגרסיביות לשמה, הוא נמנע קידומו, ואני חושב שהרצי הלוי, אם צריך לשלם מחיר, זה היום שהוא צריך לשלם מחיר על העניין הזה. עצירה של הקצינים המובחרים של צה"ל בגלל דעותיהם, הרצי הלוי הוא פשוט פוליטיקאי שעוסק בפוליטיקה קטנה, אני לא יודע מי שולחיו, אבל אפשר גם את זה לבדוק. הייתי את זה חייב להגיד, אסור שראש ממשלת ישראל נתניהו ייתן לקצין המוכשר הזה לעזוב היום את צה"ל. לא, בלי שום קשר לזהות של הקצין, אין שום לגיטימיות להרצי לבצע מינויים, משום שברור שהוא חי על זמן שאול, והלגיטימיות שלו עצמו היא בסימן שאלה כרגע. מאוד מוזר שהוא משל עצמו. אבל הוא עושה את זה פוליטית. הוא עושה את זה פוליטית, זה לא. אתה אומר, בלי לזהות, יש קשר לזהות מוחלטת, יש קשר למקום הגידול, ויש קשר לבית הגידול של דביר חבר, שהוא אחד הלוחמים שנתן תפוקה מאוד גדולה, ורק בגלל דעותיו, הוא לא קודם על ידי הרצי הלוי, ששוב פעם מייצר לנו פה את אותה מסגרת, את אותה צבא. אם מישהו צריך לדבר, בוא נגיד, תת-אלוף אגרי, כן, רק בגלל דעותיו הפוליטיות, נשאר בתפקידו. זה אפשר להגיד? האם יש לתת-אלוף אגרי, דובר צה"ל, דעות פוליטיות? אם כן, אנחנו רוצים לדעת אותם. האם הוא קודם בגלל זה? אני שואל את השאלות האלה. האם דביר חבר לא קודם בגלל דעותיו הפוליטיות? דובר צה"ל מוזמן לתת לנו את התשובה. לא נשאל אותך בשאילתה ישירה ועקיפה, אלא נשאל אותך מול המצלמות. הרצי הלוי פועל כפוליטיקאי, ודובר צה"ל משתיק את כל הביקורות ואת כל היכולות האלה. אסור למערכת הזו להמשיך לפעול כפי שהיא פועלת, וטוב שממשלת ישראל תדון בזה ביום, ותמצא את הדרך לכפות על הרמטכ"ל את הפסקת הפעילות הפוליטית שלו בתוך צה"ל. ממש לסיום, תזכיר לי אם הרצי הלוי והגרי התבטאו עדיין בנושא נצח יהודה, יכול להיות שזה חמק לי מתחת לרדאר, הם התבטאו בנושא? את הגרי לא שמעתי מתבטא בנושא, האם הרצי אמר משהו? אני ראיתי מסיבת עיתונאים, כן. ראיתי מסיבת עיתונאים משלמה של הגרי, שבה הוא לא אמר מילה ולא חצי מילה, ואני לא שומע את הרצי הלוי מדבר. גם לא. כיוון שהוא מדבר רק דרך דובר צה"ל. ראיתי מסיבת עיתונאים מלאה של דובר צה"ל. כן. מבישה, אבל אנחנו נמצאים באיזשהו מקום פוליטי, יש להם כיסוי. אנחנו, תפקידנו לעורר את זה. די עם כן. הפוליטיקה בתוך צה"ל. ברדוגו, יום טוב, מועדים לשמחה, יום ראשון, אותה שעה, אותו מקום. יום טוב, מועדים לשמחה. בעזרת השם.